שלום. ניצחונות צה"ל כרגע הם נס או טבע? תשובה, שניהם. אין סתירה. בגמרא בבא מציעא, תגובה בעמוד א', מסופר שהריגת הדוב והאריה על ידי דוד, זה היה נס, נס הזוטה, נס קטן. מה היה הנס? התוספות מסבירים שזה היה גבורה ודעת להילחם. כלומר, ריבונו של עולם, אין סתירה, הוא עושה נס על ידינו מתוכנו, על ידי גבורה ודעת. גבורה ודעת הם שפע ממרומים. כמה פעמים כתוב על השופטים, ותצלח עליו רוח השם, ובתרגום רוח גבורתה מקודם השם. שלום, חזק ואמן.